שלום לכולם, וברוכים הבאים לוובינר בנושא MATLAB for Data Analytics. שמי שירן גולן, אני מהנדסת אפליקציה בחברת סיסטמטיקס. בהרצאה הזו אנחנו נזכור את השלבים השונים בתהליך הדאטה אנליטיקס, ונכיר גישות וטכניקות במטלאב כדי להתמודד עם האתגרים השונים בתהליך. נראה כיצד ניתן לגשת, לחקור ולנתח מידע המגיע ממקורות שונים, לבצע עיבוד מקדים למידע, ולהציגו באופן ויזואלי. לאחר מכן נראה כיצד לבנות מודלים ולקבל תובנות מן המידע. נתחיל בלנסות ולהגדיר מה זה אומר Data Analytics. זה הפך למעין Buzzword, וזה אומר דברים שונים לאנשים שונים. מבחינתנו, זה מושג רחב שמתקשר למעשה להרבה סוגים של אפליקציות. בתעשיות ההנדסיות, למשל, בתחומים של רכבים אוטונומיים או אירונאוטיקה, אנחנו נשמע מושגים כמו Prognostics, Fleet Analytics, Condition Monitoring. בעולם הצרכני או העסקי, אנחנו יכולים לשמוע מושגים כמו Risk Analysis, Supply Chain Analytics, Operational Analytics. הליבה של כל התחומים האלה היא למעשה אותה ליבה. המטרה היא להפוך כמויות גדולות של מידע מורכב למידע פרקטי, ולהשתמש במידע הזה כדי לקבל החלטות. יש כמה דרכים שנוכל לעשות את המעבר ממידע להחלטות. Descriptive Analytics. נוכל להשתמש במידע כדי לתאר מה קרה, ואז להשתמש בזה כדי לקבל החלטות. Diagnostics. להשתמש במידע כדי לתאר למה משהו קרה. Predictive, להשתמש במידע כדי לחזות מה יקרה בעתיד. ו-Prescriptive, להשתמש במידע לא רק כדי לחזות מה יקרה, אלא גם מה כדאי לעשות, מה עלינו לעשות. לדוגמה, יש לי מידע על סופות בארצות הברית ב-40 השנים האחרונות. אני אוכל לבצע אנליזה על מנת לענות על מספר שאלות. מה התדירות והנזק שנגרם מסוגים שונים של סופות? מי הן הסופות שגרמו לנזק הגדול ביותר בתקופת זמן הזו? מה ההסתברות לסופות מסוגים שונים בעתיד? נדבר על השלבים בתהליך, למעשה מהשלב של המידע ועד לשלב הסופי, המוצר או האלגוריתם הסופי. נתחיל בגישה למידע. נעשה מחקר ראשוני של המידע. MATLAB למעשה תומך בכל דרך אפשרית, כמו לגשת למידע מקבצים, דאטאבייסים, SQL או NoSQL, או חיבור לחומרה ולחיישנים. זה שלב שנרצה לייעל ולבזבז עליו כמה שפחות זמן. אחרי שניגשנו למידע, ככל הנראה שנצטרך לבצע עיבוד מקדים. ניקוי רעשים, טיפול בערכים חסרים, טיפול בערכים חריגים, ואולי לעשות איזושהי טרנספורמציה למידע שלנו כדי להציג אותו באופן פשוט יותר, או למצות ממנו רק את המידע הרלוונטי. כעת נרצה לבנות איזשהו מודל מהמידע שלנו באמצעות אלגוריתמים של למידת מכונה, אופטימיזציה. נוכל לעשות את זה על גבי המחשב האישי, או שאולי נרצה להאיץ את התהליך ולנצל כוח מחשוב נוסף על ידי עיבוד מקבילי או שימוש בקלאסטר. אחרי שלמעשה פתרנו את הבעיה שלנו בשלושת השלבים הראשונים, נרצה לקחת את הפתרון האנליטי שבנינו ולשלב אותו בסביבות חיצוניות מעבר למטלאב האישי שלנו במחשב, כמו למשל ליצור אפליקציה למחשב שאינה תלויה במטלאב ולשלוח אותה לאנשים אחרים שאין להם מטלאב, או אולי לשלב את הפתרון בסביבת ווב, או להמיר את הקוד לקוד MATLAB שיכול לרוץ על מערכות אמבדד ועל הארדוור למעשה בכל מקום. אז בואו נתחיל עם שלב הראשון. זהו השלב בו אנו ניגשים למידע ומבצעים איזשהו עיבוד מקדים כדי לנקות אותו. בעולם עסקי, המידע יכול להגיע מדאטאבייסים, מקבצים של טבלאות וטקסט או מקורות ווב. בעולם ההנדסי והמדעי, המידע יכול להיות מידע בזמן אמת, מסנסורים או GPS, מידע מקבצים של תמונות או אודיו ופרוטוקולי תקשורת. האתגרים בשלב הזה, קיבוץ של מידע מסוגים שונים ומקורות שונים יחד, ניקוי וסידור של המידע, קבצים בפורמט לא אחיד או קצב דגימה לא תואם בין מקורות שונים, ערכים חריגים, מידע חסר או מיותר. ייתכן שנצטרך גם לבצע עיבוד בתחום ספציפי, כמו עיבוד אות, ואז נעשה פעולות כמו smoothing או wavelet transforms או resampling. אולי נבצע עיבוד תמונות, ואז נעשה פעולות כמו טשטוש, רגיסטרציה. אתגר נוסף שמאוד נפוץ היום זה עבודה עם ביג דאטה, מידע שגדול מדי לגודל הזיכרון. תוכלו לשמוע על כלים לעבודה עם ביג דאטה במטלאב, בוובינר, טאקלינג ביג דאטה. אז כמה זמן משקיעים בשלב הזה ביחס לכל התהליך? מפתחים מספרים שהם מוצאים את עצמם משקיעים כ-80% מהזמן של התהליך בשלב הראשון, רק להביא את המידע ממקור המידע ולסדר אותו כך שניתן יהיה להתחיל ולחקור אותו. בואו נראה אילו טכניקות יכולות לשמש אותנו כדי לפתור חלק מהאתגרים האלה. כפי שציינתי קודם, אנחנו נעבוד עם מידע על סופות בארצות הברית. יש לי כאן קבצי CSV,
כל קובץ CSV מכיל מידע מפורט לכל שנה. אני אעבוד כאן עם ה-Live Editor. אתם יכולים לראות שהסיומת של הקובץ היא MLX ולא M. ה-Live Editor מאפשר לי להציג את הקוד ביחד עם התוצאות, מאפשר לי להוסיף תמונות, לינקים, משוואות, ולערוך את הערות סביב הטקסט כמו שאני רוצה. אז נקרא את הגש לתיקייה, בה יש לי את כל קבצי ה-CSV, ונראה שהגודל של סך כל הקבצים הוא כג'יגה. כדי לעבוד עם מספר גדול של קבצים, אני אשתמש באובייקט שנקרא DataStore. האובייקט הזה מאפשר לי לגשת לרשימה גדולה של קבצים בבת אחת, ובעצם מאפשר לעבוד עם אוסף גדול של מידע בקלות. למעשה זה כלי חזק למצבים שאנחנו רוצים לקרוא מידע גדול שלא מתאים לגודל הזיכרון, ולקרוא אותו בשלבים. קובץ אחר קובץ או צ'אנק מסוים בגודל שאנחנו נבחר בכל פעם. אז אני אגדיר כאן DataStore באמצעות הפונקציה DataStore, ואני יכולה להשתמש בפונקציה Methods כדי לראות אילו פונקציות אני יכולה להפעיל על DataStore. למשל, המתודה read תאפשר לי לקרוא צ'אנק אחד מתוך ה-DataStore. read all תאפשר לקרוא את כל המידע, has data תאפשר לי לבדוק האם נשאר עוד מידע לקרוא ב-DataStore. אני יכולה לגשת לדאטה סטור, לסדה פיילס, ולראות את רשימת הקבצים שהדאטה סטור מכיל. אני יכולה גם לשנות את הרשימה הזו, ולבחור רק לצורך חקירה ראשונית של המידע, רק את הקובץ האחרון, המכיל את המידע עבור שנת 2016. כעת, אוכל להגדיר את הפורמטים השונים עבור המשתנים השונים בטבלה. אני אגדיר את עמודות 9, 12 ו-13 להיות מידע מסוג קטגוריקל. משתנה קטגוריקל מאפשר לעבוד עם מידע דיסקרטי באופן יעיל ונוח. עמודות 18 ו-20 מוגדרות להיות מסוג דאטה, המאפשר לעבוד עם מידע בזמן ותאריכים. ואת שאר העמודות אני אגדיר כטקסט. אני אשתמש במתוד הפריביו כדי להציג. ואקבל את 8 השורות הראשונות מתוך ה-DataStore. כעת אני אשתמש בפונקציות נוספות, lower ו-replace, כדי לערוך את שמות המשתנים. אני למעשה רוצה את כל השמות של המשתנים באותיות קטנות, ואני רוצה להחליף ביטוי שמכיל daytime וביטוי timestamp. כעת אני אסנן את המשתנים, כך שיכילו רק מידע שמעניין אותי. אני אשתמש ב-is member ו-contains, ואגדיר ב-DataStore שה-selected variable name שלי הם רק המשתנים שבחרתי כאן למעלה. אני אגדיר את גודל הצ'אנק שאני רוצה לקרוא מתוך ה-DataStore להיות 2,000 שורות. אני אשתמש במתודה read כדי לבצע את הקריאה הראשונה ואני אקבל את data. אפשר לראות ש-data הוא table בגודל 2,000 שורות על 15 עמודות. המתודה head מאפשרת לי להסתכל על 8 השורות הראשונות של הטבלה. אם נסתכל על 5 העמודות הראשונות, נוכל לראות כאן. אין מה שטוב להגיד. אני אציג את עמודה Begin Timestamp, ואבחר את 5 השורות הראשונות, וכאן אני רואה את הפורמט בו מוצג התאריך. אני אוכל לערוך את הפורמט הזה על ידי גישה לשם העמודה בגין טיימסטמפ נקודה פורמט. שיניתי את הפורמט וכעת אני רואה שהעמודה מוצגת בפורמט הרצוי. אני אוכל לבצע חישוב של אורך הסופה על ידי חיסור בין בגין טיימסטמפ ואין טיימסטמפ. אני אוכל למצוא את הסופה הארוכה ביותר על ידי הפונקציה מקס, ולראות שבינואר בארקנסו הייתה סופה שנמשכה 31 ימים. נשתמש בפונקציה היסטוגרם כדי להציג את המידע. ונראה שרוב הסופות ברשימה שלי לא כל כך ארוכות ונמשכות פחות מ-24 שעות. כעת אני אוכל ליצור טיימטייבל. טיימטייבל למעשה עוד סוג של משתנה, בדומה לטייבל, שמאפשר לעבוד עם מידע בזמן.
כל שורה מאופיינת בזמן מסוים. הזמן הזה הוא כבר לא עמודה נוספת, אלא הוא מאפיין של אותה שורה. יש כל מיני פונקציות שיכולות לעזור לנו לעבוד עם טיימטייבל. למשל, באמצעות מתודס אני מציגה את הרשימה ורואה פונקציות כמו ריטיים, ג'וין, סינקרונייז, שיכולות לאפשר לעבוד עם מידע בזמן. באמצעות השדה פרופרטיז אני אוכל לקבל מידע נוסף על הטבלה שלי ולראות למשל את שמות הממדים בגין טיימסטמפ, ולמעשה השם של העמודה שבה השתמשתי כדי להמיר מטבלה לטיימטייבל. שמות המשתנים, אני יכולה להוסיף דסקריפשן עבור הטבלה, את הזמנים של השורות, יחידות של המשתנים השונים. אני אשנה את הדמנשן נאם הראשון להיות טיים במקום בגין טיימסטמפ. אני יכולה להשתמש בפונקציה באונדס כדי למצוא את הערכים המקסימליים והמינימליים מתוך הזמן. אני רואה שהזמן באמת רץ מתחילת ינואר 2016 עד סוף אוקטובר 2016. נזכיר שאנחנו עובדים עם קובץ יחיד של שנת 2016 ולכן זה הגיוני. אני יכולה לארגן מחדש את המשתנים בתוך הטיים טמבל. באמצעות sort rows אני אוכל למיין את המידע בטבלה לפי עמודה רצויה. אני אשתמש ב-is sorted rows על מנת לבדוק האם המידע ממוין. התשובה היא לא. אני אשתמש ב-sort rows ולאחר מכן שוב is sorted rows יחזיר לי 1. האם המידע דגום בקצב אחיד? התשובה היא כמובן לא, מאחר וזה מידע שנאסף על גבי סופות, וברוב הזמן הסופות לא מגיעות במקצבים קבועים. יש לנו מספר פונקציות שיכולות לעזור לנו לעבוד עם missing data, מידע חסר. מידע חסר בדרך כלל מופיע כ-not a number עבור double או single, not a time עבור משתנים מסוג daytime, עבור stringים אנחנו נראה missing וכן הלאה. פונקציות כמו standardize missing, is missing, remove missing או fill missing יכולות לעזור לנו. אני אשתמש ב-remove missing כדי להסיר כל שורה שמכילה רק ערכים חסרים. כעת אני ארצה לעבוד על העמודות שמכילות טקסט. אני אשתמש במתודה head כדי להסתכל על 8 השורות הראשונות בטבלה. אני רואה שיש לי כאן מספר עמודות שמסומנות בגרשיים. זה מראה לי שהמידע הוא מסוג string. משתנה string מאפשר לנו לעבוד עם מידע טקסטואלי בקלות. אפשר לשרשר string, אפשר לעשות חיפוש בתוך string ומתודות נוספות. כעת אני ארצה להמיר את הסטרינגים שמציינים ערכים מספריים לדאבל. זה נורא שכעת לא מופיעים גרשיים מאחר והמידע הוא כבר נומרי. כעת אני ארצה לטפל גם בעמודות שמכילות K. אני יכולה למצוא את העמודות שמכילות מידע מסוג סטרינג באמצעות הפונקציה var-type. אני אסיר את ה-K ולאחר מכן אבצע המרה לדאבל. אני אוסיף בפרופרטיז של הטבלה, כפי שראינו קודם, את היחידות של המשתנים, לתוך השדה variable units. כעת אני אסתכל על העמודה האחרונה. כאן יש לי תיאור בשורה אחת של כל אחת מהסופות. כעת אני רוצה לחפש רק סופות שמכילות את המילה tree או highway. אני אשתמש במתודה contains. ניתן לראות ש-413 סופות מכילות את המילה tree בתיאור שלהן, 328 סופות מכילות את המילה road או highway בתיאור שלהן, ו-124 סופות מכילות גם וגם. באמצעות היסטוגרמה אני אציג את עלות הנזק של סופות שיש בהן את המילה tree ולעומת סופות שיש בהן את המילה road. אז ראינו איך אנחנו יכולים להתגבר על חלק מהאתגרים בשלב הראשוני של ליווי המידע ועיבוד מקדים. ראינו איך אפשר לאגור מידע יחד בעזרת אובייקט דאטה סטורם. ראינו איך להשתמש במשתנים כמו טיימטייבל, דייטיים, סטרינג, כדי לעבוד ביעילות עם המידע שלנו, והכרנו פונקציות לניקוי המידע כמו fill missing, remove missing.
למטלאב כלים רבים בתחומים שונים שמסייעים להפוך את תהליך העבודה לנוח ויעיל יותר. ישנם כלים אינטראקטיביים שמאפשרים לנו למשל לייבא ולבצע עיבוד מקדים לתמונות ואותות, כמו ה-Image Browser או ה-Signal Analyzer. ה-Import Tool למשל מאפשר פתיחת קבצים בחלון ויזואלי והבאת המידע למטלאב בקלות ובהתאמה אישית, וניתן גם לעבוד עם דאטאבייסים באמצעות ה-Database Explorer. לאחר שנסיים לעבוד בכל אחד מהכלים, נוכל ליצור קוד מטלאב שיעשה באופן אוטומטי את מה שעשינו בלחיצות העכבר בכלי האינטראקטיבי. כל מה שנצטרך לעשות זה ללחוץ על כפתור ה-Generate Code בתוך האפליקציה. היתרון הגדול של מטלאב בשלב הראשוני הוא היכולת לעבוד גם עם מידע עסקי וגם עם מידע הנדסי, כלומר גם לבצע אנליזות סטטיסטיות על מידע עסקי ונתונים, וגם לתמוך בעבודה עם פורמטים הנדסיים ואלגוריתמים הנדסיים בתחומים שונים. השילוב הזה הופך את מטלאב לכלי מאוד חזק בהשוואה לכלים אחרים. אז סיימנו עם השלב הראשוני בתהליך, וכעת אנו רוצים לבצע את האנליזה שלנו למידע ולממש אלגוריתמים שונים. בשלב הזה ייתכן שנצטרך לבצע מיצוי מאפיינים מהמידע שלנו, לאמן מודלים שונים של למידת מכונה או לבנות מודלים מתמטיים. ישנם אתגרים רבים שאנשים נתקלים בהם בשלב הזה. לעתים חסרה לנו מומחיות או ניסיון בתחום הספציפי. למשל, מומחים בתחום עיבוד תמונה לא תמיד מכירים היטב את עולם האופטימיזציה או למידת המכונה, ונדרש לגשר על הפער הזה. הידע בתחום הספציפי כן ישמש אותנו לפעולות של מיצוי ובחירת מאפיינים. יש להחליט איך להמיר את המידע כדי להציג אותו באופן פשוט יותר, איך לבחור באיזה מידע להשתמש לבניית המודל. נרצה לנסות טכניקות מידול שונות כמה שיותר מהר ולהשוות ביניהן, כדי שנוכל לבחון כמה שיותר אפשרויות. זמן הפיתוח יכול לקחת זמן רב, גם אם עובדים על חלק מהמידע ועם מודלים פשוטים, ונרצה להשתמש בטכניקות תאצה שיכול מטלאב להציע לנו כדי לייעל את העבודה ולהספיק יותר בזמן קצר. אז בואו נראה כמה דוגמאות לעיבוד מידע. ניקח את אותו מידע של סופות בארצות הברית, ועל הדרך נכיר כל מיני יכולות חדשות או קיימות של מטלאב שאולי עדיין לא הכרתם. אני אתחיל בלטעון את המידע שראינו קודם, ואמיר את ה-timetable ל-table, מאחר וכרגע לא מעניין אותי ה-timestamp של כל שורה. אני אבנה מפת heatmap באמצעות הפונקציה heatmap, המציגה את הסדירות של כל סופה בכל אחת מהמדינות. אפשר לראות שסופת hail יחסית נפוצה. אני אשתמש שוב בפונקציה heatmap, אך הפעם אני אגדיר את הצבע להיות עלות הנזק שגרמה הסופה. אפשר לראות שהגדרתי כאן את הצבע של ערכים חסרים במידע להיות אפור. אפשר לראות שהעלות של סופות טורנדו ולייטנינג יחסית גבוהות. אני יכולה להשתמש בפונקציה GroupStats על מנת לחשב סטטיסטיקות שונות על קבוצות שונות מתוך מידע קטגורי. אז עבור כל סופה אני יכולה לראות כמה ערכים יש מהסופה הזו, מה הממוצע, מה הסטיית תקן ומה הרווח בר סמך. כעת אני אשתמש בפונקציה BoxPlot על מנת להציג את המידע על גבי גרף. יכול להיות שהבוקספלוט הזה נראה קצת שונה ממה שאתם מכירים, מאחר והגדרתי לו להיות קומפקטי והוריזונטלי. אני אשתמש בכלי המאפינג של מטלאב על מנת להציג את המידע על גבי מפה. אני אפתח את הסקריפט Visualize by Location, ואני אציג את המידע על גבי מפה של ארצות הברית. כל אחת מהנקודות צבועה לפי עלות הנזק של אותה סופה. בנוסף, אני יכולה גם להציג את הכיוון של כל אחת מהסופות. אני אשתמש בפונקציה Quiver, ואציג באמצעות חצים את הכיוון של כל אחת מסופות הטורנדו. בשלב הזה בתהליך, אנחנו רוצים שמומחי תחום יוכלו לעשות דברים בעצמם ביעילות, באמצעות כלים ספציפיים ואפליקציות אינטראקטיביות. כמו כן, ניתן למצוא בתיעוד של המטלאב שפע דוגמאות וסרטי וידאו.
אפשר ליצור קוד מטלב ישירות מתוך האפליקציות, ולהאיץ ביצועים באופן אוטומטי עם אלגוריתמים שיודעים לעבוד על גבי מספר ליבות, או באמצעות GPU. היתרון של מטלב בשלב הזה, שהוא מוכוון ומותאם למהנדסים ומומחי תחום, על מנת לאפשר להם לבצע את האנליזות שלהם ביעילות. אז למעשה בשלב הזה סיימנו את הפיתוח שלנו, וסיימנו למעשה לעבוד על המחשב האישי. כעת נרצה לשלב את הקוד שלנו בסביבות ובמערכות אחרות. יש כל מיני אתגרים בשלב הזה. משתמשי קצה שונים. זה יכול להיות משתמשי אקסל, אנליסטים, לקוחות שרוצים אפליקציה למחשב וכו'. פלטפורמות שונות עליהן נרצה לרוץ. על המחשב האישי, על קלאסטר, או על חומרה שונה. סביבות שונות כמו Java או .NET. למעשה אנחנו רוצים לתרגם את האנליזה שלנו לסביבת פרודקשן. MATLAB מאפשר לנו לעשות שלושה דברים גדולים. אנליזה, ויזואליזציה, וממשקי גוי. 99% ממה שאתם עושים במטלאב ניתן לקמפל באמצעות הקומפיילר, ולארוז את הקוד לסוגים שונים, כמו אפליקציה עצמאית, ספריית ג'אווה, או על ווב סרוויס. נוכל להריץ את הקובץ הזה בכל מקום, אין מגבלת רישיון, רק צריך להוריד בחינם את המטלאב רנטאם למחשב בו אנחנו רוצים להריץ את הקוד. מי שמעוניין רק באנליזה ובחישובים, יכול להמיר את הקוד באמצעות הקודר. זו למעשה המרה מלאה של קוד המטלאב לקוד C, HDL או PLC. מתקבל קוד עצמאי לחלוטין, ולא נדרשים קבצי מטלאב נוספים. נוכל להריץ את הקוד שנקבל בכל סביבה שנרצה, גם במוצר בשטח. אפשר גם לשלב בין שתי הגישות בדרכים שונות, כמו למשל, לקחת חלק מהקוד כקוד C ולשים אותו במוצר, לשלוח מידע לענן ולבצע שם אנליזה מורכבת באמצעות קוד מקומפל. היתרון הגדול של מטלאב בשלב הזה, הוא שהאנליזה שלכם יכולה לרוץ בכל מקום. לא משנה באיזו דרך תבחרו, יש לנו כלים שיוכלו לעזור לכם לממש את מה שאתם רוצים. אז לסיכום, ראינו מהו תהליך העבודה של Data Analytics. ראינו מהם האתגרים בכל שלב, ואילו כלים במטלאב מסייעים לנו להתמודד עם האתגרים לאורך התהליך. שלושה היתרונות העיקריים שציינתי. מטלאב מהווה סביבה שלמה, בה נוכל לעבוד גם במידע עסקי וגם במידע הנדסי. מטלאב מוכוון במותאם עבור מהנדסים ומומחי תחום. האנליזה שעשיתם במטלאב יכולה לרוץ בכל מקום. למידע נוסף אתם מוזמנים להיכנס אלינו למיני סייט Data Analytics מתוך האתר של Systematics, או להגיע אלינו לקורסים בנושא מטלאב, למידת מכונה או עיבוד סטטיסטי של נתונים. אז זה הכל להפעם. תודה רבה על ההקשבה, ואתם מוזמנים לראות וובינארים נוספים בנושאים Machine Learning וBig Data באתר.